פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, ברשות הרב נגרי, אנחנו מכירים אותו שנים רבות, שזוכה להגדיל תורה ולהדירה, הקדוש ברוך הוא ימלא מערכות אותו ואת בניו ואת חתניו ואת כל אשר לו, להגדיל תורה ולהדירה. אנחנו באנו היום להזכרה של שיר שנהרגה על קידוש השם בידי מרצחים, כדי לומר למשפחה, למשפחת חג'אז ולכל הקהל והקהילה, שאנחנו רואים את הכאב הזה ככאב שלנו, למרות שאנחנו לא חלק מהקהילה כאן במעלה אדומים, אנחנו גרים רחוק, אבל באמת הכאב הזה זה כאב של עם ישראל. זה כאב של עם ישראל, כמו לצערנו פיגועים אחרים שקרו בימים האחרונים ושקרו בשנים האחרונות. ואנחנו נמצאים פה כדי לבוא לומר, קודם כל אנחנו איתכם. זה הדבר הראשון. אל תחשבו שהכאב הזה שלכם לבד. ברור, זה הכי כואב למשפחה וזה הכי כואב למשפחות אחרות שנפגעו. אין ספק. אבל לפעמים שוכחים, ככה במהלך היום כולם עסוקים בדברים אחרים וטרודים ושוכחים. אז באנו לומר, אתם ביום הזה נזכיר לכולם, אנחנו עם אחד. הכאב שלנו זה כאב אחד. השמחה שלנו זה שמחה אחת. אנחנו כאיש אחד בלב אחד. זה הכוח שלנו, ועם זה ננצח. זה צריך לזכור, שזה אנחנו באים, וזה לא רחוק בשבילנו. זה קרוב, למה הלב הוא כל הזמן קרוב. אנחנו כל פעם, כל אחד פה שיושב, שומע דבר כזה, קורא פה, קורא שם, מרגיש קרוב. אנחנו לא קרוב, זה לא רחוק לנו, זה קרוב לנו. אנחנו עם אחד. אנחנו עם אחד וצריכים תמיד לדעת את זה. וזה הכוח של הגמרא אומרת, ורדפו על הפסוק, ורדפו מכם 500. ומאה מכם רעבה ירדופו, זה פסוק מפורסם ושאלה מפורסמת. הגמרא אומרת, אם 5 רודפים 100, זאת אומרת כל אחד רודף 20, נכון? אז 100 מכם, למה רודפים 10,000 רבבה? 100 ירדפו 2,000. והתשובה גם ידועה. כשחמישה רודפים 100, איך הם רודפים 100? כי הם ביחד, לכן הם רודפים 100. כשהם ביחד הם רודפים 100. וכשיש 5, אז כל אחד מכפיל את השני, יוצא לך כוח פי כמה וכמה. זה כשביחד, ביחד מכפילים אחד את השני. זה שתדעו שזה לא דיבור, בצפת זה היה, בשנת תש"ח, יש יישוב ליד צפת, קוראים לו ביריה. שמה, היה ביישוב הזה אולי 1,000 ערבים, 1,000 משפחות של ערבים. באו 8, לא 5, 8 חיילים של הפלמ"ח. והאמת, הם ברחו לשם, הם לא בדיוק ברחו, הלכו להסתתר שמה. כבשו איזה בית שהוא הסתתר שמה. אבל הם היו יחד. אנשים שבאו להגן על תושבי צפת, ולמעשה באו להגן על אלה שכבשו את עין זיתי. בקיצור, אחד עוזר לשני. כל הכפר הערבי ברח. למה? כששלחנו יחד, אי אפשר לשבור אותנו. אי אפשר לשבור אותנו. וכך היה, ראינו את זה כמה וכמה פעמים. וזה באמת מסירות נפש עצומה שיש לכל חייל שהולך ומוסר נפש למען עם ישראל. שזה הביחד הזה, זה הדבר שהוא נותן את הכוח הכי גדול. וגם היום צריך לדעת את זה. זה שפוגעים בנו היום, זה בגלל שאנחנו לא ביחד. כל מיני, לא משנה. אנחנו צריכים לדעת להתחזק ולהיות ביחד. ואנחנו באנו פה בשביל הדבר הזה בלבד. לא להגיד לכם חידושי תורה ולא פלפולים, ולא... זה מה שיצח. הגמרא אומרת, אנחנו היום ליל 10 בטבת. יש גמרא ששמעתי אותה ממור אבא עליו השלום. היא כתוב הגמרא, אבל הוא אמר אותה, לקח אותה כדרך חיים. זה כשהיה בחור צעיר. הביא את הגמרא, הגמרא אומרת, למה נפלה ירושלים? למה נפלה ירושלים? איך נפלה ירושלים? הגמרא אומרת שהיה מלאך שמתווה תו על מצחות האנשים בירושלים. על החלק היה אומר תו, תו של חיים, וחלק תו הפוך, כן? והגמרא אומרת, באה מידת הדין ואמרה, ריבונו של עולם, למה אלה לחיים ואלה לא? אמר לה, אלה כאלה צדיקים גמורים, אלה רשעים גמורים.
אמר מיד תדיר ריבונו של עולם, אבל הצדיקים הגמורים האלה לא היה אכפת להם מהאחים שלהם. לא היה אכפת להם. לא לקחו אחריות עליהם. אמרו, אני צדיק, לא אכפת לי ממנו. אמרת הגמרא, מעולם לא היה דבר טוב שיצא מהקדוש ברוך הוא וחזר בו חוץ מהדבר הזה. אמר הקדוש ברוך הוא, אז במכן כולם, וכך נחרבה ירושלים. אנחנו היום יום המצור על ירושלים, מזה שלא היה אכפת להם אחד מהשני. מזה שלא היו ביחד, שהיו מפורדים זה מזה, מזה נפלה ירושלים. ככה, זה סיפור. מזה שלא היה אכפת, זה שאדם אומר, אני טוב לי, מה אכפת לי ממנו? אגב, גם בית שני כך קרה. יש סיפור בגמרא, על מקום אחד שקראו לו הר המלך. הגמרא אומרת, הר המלך היה מקום, היו בו הרבה אנשים. והגמרא מתארת מה זה הרבה אנשים. אומרת הגמרא, שבצד אחד של העיר היו עושים אילולה, בצד השני היה מלחמה. זאת אומרת, עיר גדולה כזאת ש... בצד אחד מלחמה, בצד שני יש חגיגות. כל אחד מבין שזה לא רק תיאור של גודל, זה תיאור הרבה יותר כואב. כל אחד, עיר ענקית, מלא אנשים, כל אחד חי לעצמו, אז הרומאים יוכלים בגדוד אחד לכבוש את כל העיר. כל פעם כובשים בית, אף אחד לא אכפת לו. כל אחד כובשים עוד בית, עוד בית, עוד בית. יכולים לגמור עיר עם מיליון תושבים. פעם הייתי בדרום אמריקה. אז הייתי באיזה קהילה יהודית. שם, באמת, יש שם הרב, ויש שם תלמוד תורה, ויש שם ישיבה, ויש שם זה. ממש בועה כזאת של קדושה. אז אני אמר שם לאנשים, מה אתם עושים פה? תלו לארץ ישראל. אמרו לי, מה חסר פה? הכל יש פה. לא חסר פה כלום. אני באותו רגע אמרתי להם, צריך לעשות קריאה. קריאה. אמרו לי, מה קריאה? למה קריאה? יש פה תורה, יש פה גן, יש פה תלמוד תורה, אמרו, אתה צריך לעשות קריאה. אמרו לי, למה? אמרתי, פה, טוב. ברחוב השני, מה קורה? 70% מתבוללים. ובחוב השלישי, אותו דבר. ובכל העיר, בר מינן. זה מה שקורה בחוץ לארץ, נכון? אתה אומר, טוב לי, מה אכפת לי מה קורה לו? זה בדיוק מה שקרה בחורבן בית שני. הגמרא אומרת שאנשי ביתר הדליקו נרות כי נחרבה ירושלים. למה? יהיה להם חשבון איתם. בגלל זה נחרבה ביתר. הדליקו נרות, כך כתוב בגמרא. נורא והיום. זאת אומרת, זה החורבן בא כשלא היינו אחד. עברו 2000 שנה. נחרב בית ראשון, נחרב בית שני, גמרנו, אנחנו צריכים את עם אחד. כמה אפשר? כמה אפשר? כמה אפשר? אנחנו בשביל זה פה. בשביל להגיד לנו, למשפחת חג'אג', אנחנו עם אחד. למשפחת חג'אג' וכל המשפחות. שכואבות ושדואבות. כי מי שפגע בה, לא פגע בגלל שקוראים לה שיר חג'אג'. בגלל שהוא רוצה לפגוע בחיילי צה"ל, רוצה לפגוע ביהודים, רוצה לפגוע בעם ישראל, רוצה להחליש את עם ישראל. ככה היא, ככה כל האחרים. בשביל אנחנו פה, כי זה באמת כאב של כולנו. וזה לא רק אני, אני אומר לכם, אני פה. אני, כל פעם שרואים אותי אנשים, אומרים לי, היית שם אצל הזה, הילד ההוא שאני... שבוע שעבר, טוב שהיית, היית בשבילנו גם. כל אחד אומר לי, נע לך, אתה מייצג גם אותי. אז אם אני אומר לכם, אם הייתי אומר לתושבי צפת שאני בא פה, אמרו לי, הרב, אנחנו איתך. תגיד להם שגם אנחנו איתך. אני צריך לדעת את זה, זה כל משפחה צריך לדעת את זה. שיש פה למעשה עם אחד, וזה מה שינצח. וזה מה שינצח. כך כתוב בחז"ל, כך כתוב בהרבה מקומות, אבל הבאתי לכם את הדוגמה של הגמרא אומרת, מה שהגמרא אומרת. והיום, בעשרה בטבת במיוחד, הגמרא אומרת, לגבי חורבן ירושלים, הכוונה חורבן בית ראשון, כתוב שהמלך של,
שבתקופתו היה חורבן, איך קראו לו? צדקיהו. איך נשמע צדקיהו? אה? צדיק. צדיק נשמע, נכון? אז באמת צדקיהו נחרב בית ראשון? הגמרא אומרת שהוא היה באמת צדיק. למה? שכשירמיהו היה בכלא, הוא היה שולח, תגיד לי, ירמיהו, מה אתה אומר? מה יקרה? איך יקרה? מה דבר השם? איך דבר השם? הוא יודע שירמיהו הוא הנביא אמת, כן? והוא יודע שנביא השקר הם נביא השקר. אבל מה הייתה הבעיה, אומרת הגמרא? למה כתוב עליו, היה עשרה בעיני השם? אומרת הגמרא, מכיוון שהוא לא לקח אחריות. אתה צדיק, אתה מבין, תפוס את השרים שלך, תן להם כפה, תוריד להם, מה זה? מה הם שמים אותו בתוך הבורת ירמיהו? אה, זה הוא לא עשה. צדיק בתוך ה-400 שלו. אתה רואה שהעם מתעללים בעבדים ובשלוחות שלהם. תפוס אותם קצר. לא, אני צדיק לעצמי. זה החריב את ירושלים. אנחנו ליל עשרה בטבת. זה החריב את ירושלים. זה החריב את ירושלים. יכול להגיד להם, ולא אמר, דאג לעצמו. אנחנו, ברוך השם, בארץ ישראל, לא דואגים לעצמנו. אני כמה פעמים זוכר, הייתי גם בעופרת יצוקה, וגם בצוק איתן, הייתי עם החיילים שיוצאים למלחמה, עומדים על קו הגבול. הלך קצת מסתובב מיחידה ליחידה, כתוב שבזמן התורה מספרת שהיה כהן הולך, אומר לחיילים, דברי חיזוק. אז היום אין את הכהנים הגדולים, או כהן משוח מלחמה, אין. אז כל הרבנים, הרב נגרי, אני, אחרים, הולכים, מסתובבים מכל המקום, אומרים לחיילים, השם עמכם. זה מה שאומרים להם. השם עמכם, כי השם אלוהיך מתהלך על קרב מחניך. אם השם מתהלך על קרב מחניך, אנחנו לא נלך. בטח נלך. סיפור אספר לכם. בטח הרב נגרי סיפר לכם הרבה סיפורים על הרב אליהו. סיפור אחד. ערב מלחמת ששת הימים, מור אבא עליו השלום, היה ל"ג בעומר, והוא מנהג שלו, של הרב עליו השלום, היה כל ל"ג בעומר הולך לקבר רבי שמעון. שנים, אגבי שנים, ככה. מי שהיה בחור צעיר, שנהיה רב, נהיה דיין, נהיה רב ראשי, אחרי, תמיד היה הולך. ל"ג בעומר, רבי שמעון. למה? אף פעם לא סיפר לנו, אבל באמת היה שם תמיד שמחה גדולה וגם הרבה מופתים היה שם. שנה אחת לא הלך, שנה אחת של, זה היה של ששת הימים. למה לא הלך? אז פעם שמעתי, אומרים, סיפר לי אחד הרבנים, חבר שלו, אמר לו, לילה לפני שהוא רוצה לנסוע למירון, בא אליו רבי שמעון בחלום. אמר לו, אתה רוצה לפגוש אותי? אני לא במירון עכשיו. אני עם החיילים בגבול הדרום. אתה רוצה, תבוא לשם. שם אני נמצא. אותה שנה, הרב לא הלך למירון, הלך לחיילים, שהולכים למסור נפש למען עם ישראל. הלך איתם. אמר, אתם, אם השם הולך, אם תלך לבקר מחניך, ורבי שמעון בא ואומר לו, אני גם כן שמה, אז גם אני אלך שמה. אמו אנוכי בצרה. כך כתוב. ואני אומר לכם, אני לא בא לי רבי שמעון בחלום, אבל אתה הולך שם, אתה ממש מרגיש עם אנוכי בצרה. כי השם הולך ומתהלך לפקר במחניך, פלא גדול. במקדש, אם אתה רוצה לראות את ארון הברית, אתה צריך ללכת לקודש, לקודש הקודשים, פרוכת פה, פרוכת שם, עד שאתה זוכה, מי זוכה? כהן גדול ביום כיפור. ואילו בשנה יוצא למלחמה, בקרב מחניך. כל אחד, למה בגלל המסירות נפש שיש לו יהודי בשביל היהודי אחר? אתה הולך, מה, אתה גר בחיפה, הולך להילחם ליד שדרות?
למה אתה מוסר נפש? בשביל מי אתה מוסר נפש? לא בשביל עצמך, בשביל מישהו אחר אתה מוסר נפש, נכון? זה מסירות נפש. אני זוכר שהיינו בלבנון השנייה, באתי עם החיילים שם על קו הגבול, אני רואה שם החיילים, זה מתל אביב, זה מאילת, זה מבאר שבע. מה אתם עושים פה? אז מה אנחנו עושים פה? אנחנו עם אחד. פתאום אני אומר, אני לא, הוא לא גר בצפת, הוא לא, אני, אמא, זה אנחנו עם אחד. זה תיקון לקלקול הזה הגדול שהיה בחורבן בית שני, שהייתה שנאת חינם. זה תיקון לקלקול הגדול שהיה בזמן בית ראשון, שהיו מפוצלים, יהודה ואפרים, ויהודה וישראל. שתי ממלכות היו. בגלל שהיו שתי ממלכות, פירקו אותם, הרסו אותם. בא אשור, מכה את ממלכת ישראל, בא נבוכדנצר, מכה מלחמת יהודה, אף אחד לא עזר לשני, נהיה חורבן. הבית שני עוד יותר גבוה. אנחנו עכשיו בית שלישי, רוצים לבנות אותו. ונבנה אותו רק כשאנחנו איש אחד. רק כשאנחנו לב אחד. רק כשאנחנו מתקנים את הקלקול הגדול הזה. אני יודע, כולם מדברים על אחדות, אחדות זה הכי קל לדבר, והכי נחמד לדבר. מי יגיד לך לא? אני אומר לך, בטח, בטח, ודאי, הכי נכון. אבל באמת כך צריך להיות. הרב עליו שלום היה רגיל אומר, רב אליהו, אומר, אנחנו בתחילת התפילה אומרים, הרי אני אוהב כל אחד ואחד מישראל, כנפשי וכמודי, והרי אני מקבל לעצמי, מטפת ואהבת לך כמוך. הוא אומר, כן, קל לומר. לפעמים אבל קשה, קשה לעשות. לפעמים אדם, כן, כולם חוץ מ... בלי חוצים. זה עבודה רוחנית, זה עבודה לא פשוטה, אבל זאת העבודה שמתקנת. זאת העבודה. העבודה. כשאדם הולך להיגייס לצבא ולמסור את הנפש למען עם ישראל, זה תיקון לחטאים שהחריבו את הבית השני ואת הבית הראשון. אני צריך לעשות את זה, זה תיקון. ואם אדם לא נבנה, כנראה שצריך להדק את התיקון הזה. למה קראתי עכשיו מישהו אומר, לא, אני לא אכפת לי שאני ארג התינוק הזה באופרה. למה? למה הוא גר באופרה? אז לא אכפת לי ממנו. זה הקלקולים. זה הקלקולים. זה הקלקולים שאנחנו עליהם בוכים. הם בוכים. כי זה מה שמפריע. זה הערב רב. זה, וזה מה ש... חלב אותם אחד לאחד. בדיוק, זה מה שאמרת עכשיו. מה שאמרת עכשיו, ונסיים בזה, מה שאמרת עכשיו, זה מה שקראנו בויגש על יחזקאל בן בוזי, שהוא מדבר על החיבור של עץ יהודה ועץ אפרים. אבל אני כל פעם שקורא את הנבואה הזאת, אני חייב לומר לכם, אני פשוט בסוף בוכה. למה? כי אחרי שאתה לוקח את שתי העצים האלה, מה כתוב? כן? והיו עצם אשר תכתוב, היה עץ, היה... הנה אני לוקח את עץ יוסף אשר ביד אפרים, ושבטי ישראל חבריו, ונתתי אותם על עץ יהודה, ועשיתם לי עץ אחד, והיו אחד בידי. מה ההמשך? אומר ההמשך, ודיבר עליהם, כה אמר השם, הנה אני לוקח, עד השם אלוקים, הנה אני לוקח את בני ישראל מבין הגויים, שהלכו שם, וקיבצתי אותם מסביב, והבאתי אותם אדמתם, ועשיתי אותם לעם אחד, גוי אחד, בארץ, בערי ישראל, ומלך אחד יהיה לכולם, ולא יהיו לשני גויים, ולא יחצו עוד לשתי המלכות עוד, וממילא, גם את הטומאה אני אסיר מהם, ולא יטמאו עוד בגילוליהם ובשיקוציהם בכל פשעיהם, וגם כתוב, והושעתי אותם בכל מושבותיהם אשר חטאו בהם, זאת אומרת, זה שהם עניים אחד, אז מה זה עושה אחד? קודם כל, זה לא נטמאים יותר, וגם טיהרתי אותם, ועבדי דוד מלך עליהם, ורואה אחד לכולם, וישבו על הארץ שנתתי לעבדי ליעקב, וכולי, וקראתי להם ברית שלום, ברית עולם יהיה אותם, ונתתים, והרביתי אותם, ונתתי מקדשי בתוכם לעולם, והיה משכני עליהם, והייתי להם לאלוהים, והם היו לי לעם, וידעו הגויים, כי אני, אדוני, מקדש את ישראל, ביות מקדשי בתוכם לעולם. כל זה על מה בנוי? על שני העצים שמתחברים. חיברת את שני העצים, את עץ יהודה ועץ אפרים,
חיברת את שני החלקים בעם ישראל שהיו מפולגים, כמה תיקונים יש בזה. קודם כל, לא חוטאים יותר. ב', השם מתאר אותם. ג', השם הושיע אותם ומקבץ אותם. ושם להם מנהיג אחד. וברית שלום, ברית עולם יהיה איתם. יהיה מקדשים בתוכם וכל הגויים יראו את מעלתם של ישראל. זהו, אחי ורעי, אני באתי פה רק בשביל לומר את המשפט הזה, ואנחנו כולנו מחבקים את משפחת חג'אז' ואומרים לה, אחינו אתם, אנחנו אתכם, יהיה רצון שכל שאוכל ינחם אתכם אל אבלכם, יחד עם כל הפצועים ולא השם ירחם, הקורבנות של אלה שנהרגו ביד אויבי ישראל, יהיה רצון שכל שאוכל ינחם אתכם בנחמת ציון וירושלים, אמן ואמן.